כאילו... אני אבל לא כל כך מסכים איתך. שנייה, אני באתי... מהצד של המהות, לא, אבל מהצד של המהות אתה גם לא משקיף בכלל. אני פתאום הסתכלתי על זה ככה, הגעתי לאיזשהו... התבוננות, אוקיי. התבוננות, הנחה. בוא אני עכשיו יישב, כמו שאני כאילו יושב בסרט, נכון? ואני אצפה על מה שקורה, והכל קורה, אבל זה כאילו... ואני זה לא אני, זה אני אבל זה לא אני. אוקיי. כאילו עכשיו אני בסרט, בוא אני אגדיר את זה ככה, אני יושב עכשיו על הכיסא, ואני אומר, אני יכול להתבונן. זה לא משנה לי, ככה, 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 אני ריק. אני אמור, בסדר? רגע, מי זה שוב? לא, לא, שנייה. רגע. אני לא צריך להבין אותך, אני גם מתקדם לך קדימה. אתה בסוף רוצה להביא שיש שני הפכים. צד אחד... אני רוצה לדעת... לא, בסוף. אתה שתגיע את מה שאלה. מה זה החוויה הזאת? כאילו, אתה פתאום גרח, חוויה מעניינת. אני כבר יכול להסתכל על עצמי, כאילו אחד בסרט. יש כמה פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת, אני עכשיו פה הולך. זה פרספקטיבה אחת. בסדר? פרספקטיבה ראשונה בסיסית. יש פרספקטיבה נוספת, אני המתבונן. אני לא באמת הולך, זה כמו אני מתבונן בחלום של עצמי. זה כמו אתה חושב שהוא חולם חלום, ועכשיו הוא יושב בצד ורואה את עצמו חולם חלום. זה יכול להיות גם לקרוא בחשיבה, זה רק בחלום? כן, תחשוב, לא, כן, לא, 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 זה רק בשביל, שאני אומר חלום, זה רק בשביל הדימוי. שאני אומר חלום, זה רק בשביל הדימוי. בפועל, תחשוב שעכשיו אתה חווה שעכשיו אתה בתוך חלום של עצמך. אוקיי. זה מה שהוא אומר, הוא חווה שהוא בחוץ, כאילו עכשיו שאתה הולך... חווה? תקשיב. אני חווה שאני עולה, בסדר? זה מה שאמרתי, נכון? כן. תקשיב, עכשיו נגיד שאתה הולך, אתה אומר, אני הולך, נכון? אני הולך. אז תחשוב שאתה אומר, אני ישן, ועכשיו אני הולך בתוכו. הנה הוא, כל זה אני. תחשוב שזה חלום אחד, שזה משהו, טוען שזה נקרא חוויה של מתבונן. הוא אומר, אני לא, זה לא אני. אני בחוץ. רגע. ואני צופה בכל מה שקורה. לא, משהו... אני חושבת את מי זה, למה אתה מנסה להסביר את זה? רגע, אחד. אני הבנתי למה אתה מנסה להסביר את זה בתוך הלום. לא, אני רואה שאני יודעים. לא, אתה אומר לו, אולי זה שאתה אומר שאתה חולה, אולי אתה לא חולה. לא. רגע, אחד. אבל לך אני רוצה להגיד, מעל המתבונן יש את ההוא של הכלום שגם לא מתבונן. אם אני אגיע לשם, אז אני לא יודע כלום. מה אתה יודע? תקשיב, מהצד שאתה אלוהים, תראה, יש, אני בן אדם. יש פרספקטיבה שאומרת, אני אלוהים, אני רק צופה בשחקנים. בתוכי יש עולם, זמן ומקום, ואני צופה באירועים. ויש פרספקטיבה גבוהה יותר של מה שנקרא אלוהים האמיתי, ששם אין בכלל הבדל בין אני לבריאה, ואז לא שייך שתגיד, אני צופה במה שקורה, כי אין אני שצופה במה שקורה, אין אני ואת מה שקורה. עכשיו, ואתה שואל, והשאלה המהותית שלך האמיתית, אם באמת, תסתכל על עצמך, אם באמת אני, אלוהים האמיתי, דנו, אם באמת הכל אחד, עד כדי כך שאין הבדל בין הבורא לנברא, בין הסיבה לתוצאה, אז איך כל אמור? לא, מה זה, מי זה לי? מי זה לא אכפת לי? מאותו אחד. אין לי בכלל, תראה, מהפרספקטיבה שהוא אלוהים, הוא אומר, הכל טוב לי. אבל הפרספקטיבה שזה אחד הראשון, אין אפילו טוב לי, אין אני, אין מקום, אין זמן, אין אפילו ידיעה שלנו, אין שום דבר. אז אתה שואל איך זה יכול להיות. אני כאילו, זאת שואל, אני עכשיו כאילו, אני אדיר את זה, אני אצלת לפחד. אני שם לב שאני חולה, אני כאילו בעלום, ואני רואה את עצמי כאילו חולה, כמו איך עושים את ההשלכה לחלום. וזה כאילו עושה לי טוב, כאילו טוב, וכאילו אין פה לא, זה לא טוב או רע. אני יכול כאילו לצאת, כאילו להסתכל. כאילו פתאום היום כאילו... לא, אולי זה קצת כן טוב, כי אתה אומר זה, אני רוצה. לא, זאת אומרת, אז אני, עוד פעם, אז כמו שאמרנו, אני לא יכול ליהנות עד הסוף, אני לא יכול לכאוב עד הסוף, אני לא יכול להתבייס עד הסוף, אני יכול... יש לי מרווח גמישות. אוקיי. לא יודע, הסתכלתי על זה, ואז אמרתי, אם אני כאילו בחלום, מי זה כאילו זה שעובד בחלום? מי זה שעולה? לא, מי זה זה שבת? זה כמו אם הוא ישן פה, אז איך הוא הולך שם? מי זה שחולמים עליו? מי זה זה שסס? לא. אם הוא עכשיו ישן פה, אם הוא... אם הוא עכשיו ישן פה, אנחנו מקרינים את המחשבה שלו, הוא מבחינתו עכשיו נמצא בסין. אתה אומר, רגע, אבל אם הוא פה, איך הוא בסין? בחלום. אבל איך יכול להיות? איפה הוא נמצא? בחלום זה יכול להיות משמעות. לא, אבל איך יכול להיות שיש שניים? מה, יש שניים? רגע. בסדר. מה שאני שואל, למה שניים?
כי גם מה שאני הבנתי ממך, כאילו להרגיש כאילו בשלם, זה כאילו לשלול את ה... אתה לא יכול להיות בשלם רק. אתה לא בהפך. בשלם. כאילו צריך את הקונטרס הישוב, נכון? זאת אומרת, אתה צריך, כמו שאתה אמרת, זאת אומרת, הכל וכלום. כאילו, זאת אומרת, אתה מתחיל בזור שלך, אתה אומר, כלום שווה, הכל שווה, נכון? אני אוקיי, מה על זה? אני גם מתחלתי. לא, לא, תמשיך. בסדר. אבל מה שלא הבנתי על העניין של סליחה שאני... ולא, לא, אני גם לא הולך לענות לך, כי אם אתה רוצה, אתה תשאל בנפרד, אני עכשיו איתו. אוקיי. אז אני רוצה להמשיך איתו, אני רוצה, אנחנו נושא. אם כאילו כביכול אני שניים, כאילו אני זה שמחוץ לחברה. אתה יותר משניים. לא, שנייה, כי אני רוצה להגיד למה שאני מתכוון. אם אני זה שמחוץ לחלום, שרואה את זה שפועל בחלום. שמפעיל אותו גם כן. כן. לא, שלא, לא, אל תגיד, גם מפעיל אותו. אז אני לא רואה... נכון, אני יכול כאילו... מי זה זה שבוחר לעשות דברים, כאילו? שמפעיל אותו. אתה שם מי בסוף בוחר, או איך? מי זה הדבר הזה שזז, שעושה... שיקרי רואה... מה זאת אומרת מי זה? אני לא מבין את השאלה שלך. הראשון, הראשון. לא, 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 לא. לא, לא, אם אני מצליח להיות עד של עצמי, בסדר? אם אני כאילו, יש לי ערנות בחלום של עצמי, בסדר? שזה לא משנה מה קורה, אם אני אמור, תחיה, טוב, נראה לי, יש לי כסף, אין לי כסף, לא משנה. מה שבא, ברוך הבא, מקבל את מה שיש, בוא נגיד, מקבל את המציאות. יש משהו שמקבל את המציאות, אין לי כאילו, המציאות נחוות, כאילו, יש את המציאות, יש את זה שרואה. כאילו, את זה שכאילו הנוכחות שרואה את זה. זאת אומרת... ובחוץ? כן. בחוץ לגמרי. לא, אני גם... אני גם מבין שזה, שזה גם זה, שזה זה חלק מה... כאילו... אם אתה ההוויה של זה... אני רוצה להיות זה... רגע, רגע, שנייה. איך אני צריכה להסביר לך את, את המודעות שלי? כי להסביר למודעות אי אפשר. כאילו, זה כאילו... כאילו, גם אתה מסתכל בתוך עצמך, תראה שיש בעיות עליו להסביר. כאילו... עכשיו תמשיך. אבל זאת השאלה. אז מה שאני אומר פה... אם אני במקום הכי יפה שהגעתי אליו, במקום הזה, שלא משנה מה קורה, כאילו אני מקבל את המציאות כמו שהיא, נכון? נגיד, כמו שהיא... מה אני הופך להיות? אז השאלה היא מי אתה מזדהה? אני מסביר לך עוד פעם. תקשיב. תקשיב, תקשיב. זה כיסא? רגע, רגע, אני אסביר בדימוי. זה כיסא? זה כיסא. עכשיו, יש פה אטומים? כן. זה כיסא או אטומים? זה גם זה וגם זה. וזה יש אלקטרונים? עוד פעם, יש... רגע, ויש אלקטרונים, ויש אלקטרונים. פה, מה יש פה? פה יש גם אצבע. גם בשטח הזה יש אצבע. אתה יכול להגיד זה אצבע, אתה יכול להגיד לא, זה אטומים, אתה יכול להגיד לא, זה אלקטרונים, אתה יכול להגיד לא, זה מהות, זה מקום וזמן. אתה יכול להגיד זה מקום וזמן. אתה יכול להגיד זה מקום וזמן, שזה נקרא חלל. אתה יכול להגיד זה גם אין חלל, לפני המקום והזמן. אז כרגע זה... זה, אתה רואה אצבע? זה אצבע, בשר, אטומים, אלקטרונים, מקום זמן, כלום. אני אסבך את השאלה. רגע, זה הבנת? עכשיו, אז מה זה באמת? אני אשאל את מה שאני רוצה בזווית אחרת. עכשיו, רגע, אני רוצה להוסיף, ומצד האמת זה גם סותר אחד את השני. כאילו, אתה יכול להגיד לי שזה אצבע ואטומים ואלקטרונים, וזה עוד יהיה הגיוני, אבל להגיד לי בסוף שזה כלום. אז אם זה כלום, איך זה משהו? זה לא סותר. זה לא סותר, אבל אני אמרתי... זה יכול להיות כלום, דוגמה, אני אתן לך דוגמה. בן אדם מתח את האצבע שלו במשהו מסור הזה, אז אין לו אצבע, כלום. היה לו אטומים והכל, מה קורה עכשיו עם ה... לא, יש עדיין. רגע, מה קורה עכשיו, זרקו את החלק הזה של האצבע, כן? מה קורה לשטח הזה פה? זה לא מעניין. עכשיו זה כלום, אבל... אבל האצבע עצמה, אם עכשיו אתה חותך, היא נמצאת שם. עדיין שם. הוא בא להגיד בדימוי, לא, הוא אומר משהו יפה, הוא אומר כי אם תחתוך את האצבע, אין לך כלום. גם עכשיו אתה חושב שאתה בכלום. למה היא שם? היא גם תהיה... הוא בא להגיד, רגע, רגע, הוא... לא, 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 רגע, רגע, לא, לא. החומים של הנרכבים באדם. רגע, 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 רגע. עדיין קיים החומר. שנייה, רגע, שנייה. אתה מבחינתך, אתה שומע, אתה מבחינתך. אם עכשיו יש לך אצבע, או חותכים לך אצבע, יש לך הבדל. אתה אומר, כי אם נגיד אין לך אצבע, אומר לך, מה יש פה? אומר, כלום. ואם יש לך אצבע, אתה אומר, יש לי אצבע. אבל בצד האמת, אין הבדל עכשיו בין יש לי אצבע לבין יש לי כלום. הצורה משתנה. לא, לא צורה משתנה. הצורה השתנתה, וזה הכל.
לא, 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 שנייה, בואו נבין את הנקודה הזאת. אין הבדל מהנקודה שאני זה הכל. בסוף אני זה הכל. אין הבדל מאיזה פנינה. אני זה אלוהים, אם אני אלוהים, אז אני הכל. שאנחנו נבין, עכשיו. עד הסוף. עוד פעם, תעצור עוד פעם. זה אצבע. אצבע. יפה. כמה אצבעות יש פה? 5, נכון? אולי יש פה 7. אוקיי. אין 7, נכון? יש 5. יש 5. עכשיו, הנה אצבע, אצבע, אצבע. מה עם פה? מה עם השש פה? כלום, נכון? פה יש עוד אצבע. זאת אומרת כלום, נכון? אבל אם עכשיו הייתי מביא לפה, עכשיו דוגמה, נגיד אין אצבע. שמה יש פה? כמה אצבעות יש? 4, נכון? אז זאת אומרת, יש לנו יש, אין. יש, אין. יש, אין, נכון? אבל מצד... עכשיו אתה אומר, יש הבדל. זה יש אצבע, זה אין אצבע, נכון? עכשיו, אבל מצד האמת, אם אנחנו נבדוק מה זה אצבע, זה מה זה? בשר, חומר, בסוף, בסוף יש הבדל בין, האם יש הבדל בין מה שפה לבין זה? לא. עכשיו, בפרספקטיבה מסוימת... במהות לא, במהות אותה לא הכל. אז זהו. גם זה, גם זה, גם הוא. לא, גם זה, לא, גם זה. לא, גם האוויר הזה, אין שום. נכון, אז הגעת לתשובה, אבל פה הפסיקו אותך. רגע, רגע, רגע. מאיזה בחינה אין את ההבדל? בפרספקטיבה שלנו, שלנו, יש הבדל בין האצבע... לבין האוויר שבין האצבע, נכון? אבל אם אתה תבדוק, אבל אם אתה תבדוק מצד האמת, פה אין שום דבר יותר מאשר מה שיש פה. נכון. אם אתה תבדוק, אתה תגיד לא, זה אטומים אחרים. בסדר? אני מבין את זה. יבוא מישהו ויגיד לא, זה אטומים כאלה וזה אטומים כאלה. בסדר? אם אתה תפרק את האטומים עוד ועוד ועוד ועוד, בסוף תגיע לאחד ששם אין שום הבדל בין מה שיש פה למה שיש פה. זאת אומרת, אם אין שום הבדל בין מה שיש פה למה שיש פה, למה אני פה רואה כלום ופה אני רואה אצבע? אני קראתי את סוד החומר, שומעת על זה? כן. סוד החומר, אצלי באתר הייתה. זה יופי, זאת אומרת אנחנו תמונות, כאילו הבנתי שבעצם... אתה לא הבנת את זה? לא, לא, הכוונה שלי שכאילו החומר עצמו, כאילו זה עצמו, כן, השומעל עצמו, כן, הוא חומר, באטומים וזה וזה, וגם אנחנו, באטומים והכל וזה וזה. עכשיו אנחנו מדברים, אני לא רוצה לפרט, אתה רוצה להמשיך? לא, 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 תמשיך מה אתה רוצה להגיד. עכשיו, זאת אומרת, אם זה, עכשיו, אין הבדל ביני לבין השולחן בעצם. לא, לא, לא רק זה, תמשיך, עוד לא רק זה. אוקיי, תלך קדימה. כן, זאת אומרת, מבחינה מסוימת, כן? אין הבדל ביני. מה שיש הבדל, שהיינו מאטומים, אבל אני מעבר לאטומים. אתה מורכב בצורה יותר מורכבת. רגע, הנשמה לא מורכבת מאטומים. כאילו אני העליון, והנשמה? בסוף לא, לא, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. לא, לא. בסוף אין הבדל, בסוף, בסוף, בסוף אין הבדל בין אני, ללא אני, לעליון, לתחתון, לנשמה, לחומר. בסדר, בסדר, אין סוף. אבל זה נכון להגיד שאני העליון, זה הנשמה שלי? אפשר. לא רוצה להגיד, אפשר. זה נכון להגיד, אפשר. אז אם זה, אז אוקיי. אז אם אני העליון שלי, כן? זאת אומרת, הרצונות שלי זה ביטוי של אני העליון שלי? כן. הרצונות. כן, רגע, אבל אנחנו עוברים נושא, אני לא רוצה שנעבור נושא.